והיום אני אראה לכם איך עושים קסם בקלפים, ממש קל, ממש טוב. קודם אתה צריך מתנדב, וגם אתה צריך שיהיה לך 21 קלפים. זה לא משנה איזה קלפים, אתה פשוט לוקח קלפים 21 בדיוק, לא יותר. עכשיו יש מתנדב ואתה צריך לומר לו לערבב. בקיצור, תערבב המתנדב. אוקיי, הוא ירבב. עכשיו זה מה שאני עושה. אני מתחיל לשים קלפים, והוא בוחר קלף בלב, ואז הוא אומר לי באיזה חפיסה הקלף הזה היה. בחרת קלף, איזה קלף הוא? איזה חפיסה זה? זאת. אוקיי, אתה לוקח את החפיסה שהוא אמר, אתה שם אותה על החפיסה, על איזה החפיסה שאתה רוצה, ואת החפיסה השלישית אתה פשוט שם אותה על החפיסה שלך, ואתה הופך את הזה, ואז אתה שם, זה תמיד מלמעלה למטה, ואז אתה מתחיל עוד פעם לשים קלפים, והוא אומר לך באיזה חפיסה. צריך לעשות את זה 3 פעמים, ואז בסוף אני אגלה איזה קלף. איזה קלף זה? פה? אוקיי. שם עוד פעם איזה חפיסה שאתה רוצה, ושם את החפיסה השלישית עליו. ופעם אחרונה, פה? כן. אוקיי. עכשיו, תראו מה אני עושה לו. עכשיו, אותו דבר, שמים. אוקיי, עכשיו, אני מניח 11 קלפים על השולחן, ובוא נראה אם זה הקלף ה-11. בוא נראה אם הוא הקלף שהוא בחר. אני מניח 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. האם זה הקלף? כן. עכשיו, אוקיי, אני אראה לכם עכשיו איך עושים את זה. אוקיי, צריך קודם פשוט לקחת 21 קלפים, אתה אומר לו לערבב אותם, זה לא משנה איך, הוא מערבב איך שאתה רוצה, פשוט הוא מערבב, ואתה מתחיל את הקסם בדיוק כמו שאמרתי. אתה שם, אתה אומר לו לבחור קלף בלב, אתה שם, נגיד שהוא בחר את זה, 9 יעלום, אתה ממשיך לשים קלפים ותשים לב לסדר. צריך שכל החפיסות, אוקיי. עכשיו, נכון, זה החפיסה הזאת, אתה לוקח אותה, צריך שיהיה אותו דבר, ושם אותה פה, ואז עוד פעם אתה שם הנה 9 יעלום, אני ממשיך לשים, זה פה, אני שם פה, ופשוט הקסם הזה עובד מעצמו. ועוד פעם אחרונה, זה לא יכול להיות מלמטה למעלה, זה צריך להיות מלמעלה למטה. פעם אחרונה, חשוב שתשימו את הקלפים מסודר. הנה 9 יעלום, ואתה שם את זה ככה על זה, שם על זה, ועכשיו אתה מתחיל לספור 11 קלפים. אתה צריך לעשות את הדבר הזה עם החפיסות ל3 פעמים, ואז אתה שם 11 קלפים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, והנה 9 יעלום. תודה, תעשו לייק וסקייפ